חברים, קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, והיום אני הולכת לעשות לכם אנבוקסינג ממש ממש מרגש על משהו שאני אישית לא יכולה לחכות לפתוח. אתם מוכנים? מה זה יכול להיות? What could it be? האם זה מעיל הולוגרפי חדש? האם זה הפתרון לרעב העולמי? האם זה פריט אספנות שאי אפשר להשיג בשום מקום אחר? מה שאני הולכת לפתוח היום זה מנת פלאפל. אז כמו שאתם רואים כאן, קיבלתי קופסה מאוד מאוד מיוחדת בדואר. זאת קופסת קרטון שכתוב עליה כל מיני דברים, תכף אני אראה לכם את הקופסה המקרוב. פתחי כאן, open here. כן, פותחים אותה בצורה כזאת, וכאן בפנים, כמו שאתם יכולים לראות, זה פלאפל, מנה פלאפל. אז האנבוקסינג לא נגמר עוד כאן. הנה הקופסה וכך. נמצא בתוך נייר בעצם נייר, ועכשיו אני יוציא את הפיתה מתוך הנייר. אני אשים את הנייר כאן, איזה אריזה מצוינת. עכשיו, כמו שאתם רואים, הפלאפל שלנו ארוז בפיתה. עכשיו אנחנו נעשה אנבוקסינג לפיתה כדי לראות מה בעצם קורה בפנים. אז הפיתה היא מאיכות פיתאית, ואנחנו פותחים את הפיתה בצורה כזאת. אוי, הנה התחילו ליפול דברים כבר, אז אולי הפיתה היא לא הדרך הטובה ביותר לארוז פלאפל. וכמו שאתם רואים, יש לנו כאן, נופלים לנו כדורים של פלאפל אל תוך הצלחת. זו הפיתה, זה האריזה שבעצם הפלאפל הגיע בה. עכשיו יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 כדורים של פלאפל. ועכשיו אנחנו נעשה לפלאפל אנבוקסינג. והפלאפל הוא מלוכלך מחומוס, אז אנחנו נפתח אותו ככה בידיים שלנו. וכמו שאתם רואים, הפלאפל היה ארוז ובתוכו יש פלאפל. זה ירוק כזה מבפנים. אני אעשה לכם תצלומי תקריב של הירוק. אני לא אכלתי את זה כרגע, זה פשוט היה לי על הידיים, נורא הפריע לי לעבוד. אני עושה אנבוקסינג לכל הפלאפל. איזו איכות. כמו שאתם רואים, זה מה שיש בתוך כל הפלאפל הכי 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 בפנים. אם אי פעם תהיתם מה יש בתוך פלאפל, עכשיו אנחנו יודעים. יש שם ירוק. אני מקווה שנהנתם מהאנבוקסינג של הפלאפל. אם אתם רוצים לראות עוד אנבוקסינג, תרשמו לי למטה מה הדבר הבא שאתם רוצים שאני אעשה לו אנבוקסינג בסגנון הפלאפל הזה. ואם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לתת לו לייק ולהירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון אם אתם רשומים אבל לא מקבלים התראות. אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!